את המסמכים האלה לא דמיינה גבריאל הילר שתראה אי פעם. עד לפני כמה ימים היא לא ידעה כלל אם הם באמת קיימים. גבריאל בת ה-29 מתגוררת בארצות הברית ועובדת במשרד הנדלן הזה בברוקלין. היא נולדה והתחנכה באי האיטי שבקריבים. I'm an only child, but my family is very, very vast and extensive. In fact, my great grandfather had 12 children. אף על פי שנפטר לפני שנולדה והיא לא זכתה להכיר אותו, סבא רבא של גבריאל, הקטור פולטח, תמיד היה דמות מרכזית במשפחתה. He was a Baptist pastor, mathematician, he was senator for a bit as well. So a lot of what I know about him has been surrounded by mystery. גבריאל החליטה לחקור חלק מהשמועות, ובראש הרשימה סיפור התכתבות בין הקטור שעסק במתמטיקה למדען אלברט איינשטיין בכבודו ובעצמו. I called my mom and I asked her about it. I said, you know, is this real? Is this something that you've seen before? And she told me that as far as she knew it had actually happened. So I It's funny, I do a lot of research work for work, and so I feel like I was able to utilize some of those skills. בתוך כמה ימים, גבריאל הבינה שהמכתבים הם לא רק אגדה משפחתית, ושעותקים שלהם שמורים מעבר לאוקיינוס בארכיון של האוניברסיטה העברית בירושלים. אלברט איינשטיין בשנת 1950 הוריש את כל העיזבון שלו לאוניברסיטה העברית. בלי הרבה ידע, פנתה גבריאל לישראלי היחיד שהיא מכירה, הבוס שלה, טל לוי. גבי פנתה אליי לפני יומיים ושאלה, האם אתה מכיר מקום שנקרא אוניברסיטה העברית בישראל? ניסיתי להסביר קצת שזה כמו לשאול האם מישהו מכיר פה את קולומביה או פן סטייט. טל אז החליט להשתמש ברשת החברתית טוויטר וצייץ. אני מחפש מישהו עם גישה לארכיון של האוניברסיטה העברית. מהר מאוד הגיעה הפנייה לחיה בייקר בארכיון אלברט איינשטיין. ביום רביעי קיבלתי טלפון לקראת סוף היום מבחור ישראלי שגר בניו יורק. והוא אמר לי שיש לו עובדת מהייטי שסבא רבא שלה התכתב עם איינשטיין לפני המון שנים. עכשיו גבריאל מגלה את ההתכתבות הזו בפעם הראשונה מול המצלמה שלנו. Oh, that's him. I actually have a photo of him. He's asking him for recommendations about, you know, what he needs to read, what's coming out now. It's so cool to see his actual handwriting. סבא רבא של גבריאל בעצם כתב לאיינשטיין במטרה לשאול את דעתו לגבי תיאוריית גיאומטריה שגיבש המכתב בצרפתית. January 1943. My dear Dr. Polte, you extend the rules which are exact for finite numbers to infinite numbers. I recommend you to study Cantor's theory of set. Very sincerely yours, Professor Albert Einstein. אמנם המכתבים עוסקים במושגי מתמטיקה שהיא לא מבינה, אבל ההתרגשות גדולה. This is only making me want to, you know, learn more about him. And I know my mom has a couple books as well that I've never read. So now it's like, send them over. I want to read them now. שיחת הטלפון הראשונה של גבריאל היא לאימה הארכיונית של המשפחה. It's nice to have somebody that you can point to and be, you know, and sort of like connect him to this great thing. את החיפוש אחרי חייו של הקטור פולטח גבריאל רק התחילה, והשאלות עדיין רבות. אבל בעזרת המכתבים האלה היא אולי תצליח להשלים את הפאזל המשפחתי חתיכה אחר חתיכה.